וייז אומר לך, צא ביציאה השלישית בכיכר. עכשיו אני תמיד מסתבך עם זה, לא יודע למה. אני בא, מתחיל לספור, אני אומר, רגע, זה יציאה ראשונה, זה שנייה, זה שלישי או לא? ואז אני עושה עוד סיבוב בכיכר. ככה שעה עושה סיבובים, באיזה שלב אמרתי, יאללה, אני אצא, מה יהיה? פתאום הווייז מנתב אותך מדרך אחרת, כל מיני כפרים בצפון ערביים. עכשיו, אני לא יודע, הכפר טוב, לא טוב, אין לי מושג. פחד אלוהים, אתה נכנס, לא נראה טוב. אתה רואה חבורה של יושבים כאלה, אתם יודעים, הערבים לא כפרה כפרה, מפחידים כאלה, יושבים, רואים אותי עם האוטו, אומרים, וואלה, לא היינו צריכים לקום מהכיסא אפילו, עד לפה הביא לנו אותו. אמרתי, מה אני אעשה? פחד אלוהים, אני בכפר, אני לא יודע מה לעשות. עכשיו, יש לי קצת אוטו ישן, יש לי דייאצו סיריון ישן, קצת נראה אוטו של ערבים, אמרתי, כשאני רואה מקומי, פתחתי את החלונות, שמתי מוזיקה בערבית. תקשיבו, אני פותח חלונות, צא מוזיקה בערבית, ואני שר, יא חביבי צ'יקי צ'יקי, יא חביבי חלווה, חלווה, חלווה. נוסע בכל הכפר, צ'יקי צ'יקי, יא חביבי. פתאום אני רואה חבורה של ילדים, רצים אחריי, חשבו זה אוטו גלידה. צ'יקי צ'יקי, יא חביבי, צ'יקי צ'יקי. עכשיו אני בא לצאת מהכפר, פתאום אני רואה איזה כיכר, פתאום נעצר לידי איזה אחד. אמרתי, זהו, אני מת היום, נגמר, הלך עליי. אני רואה אותו, אמרתי, יאללה, אני אתחיל להמציא לו ערבית. אני אומר לו, אנא בחבק, אנת חביבי, אנת חלווה. עכשיו אני יודע ערבית. אנת חביבי, חביבי, חלווה, חביבי. עכשיו נגמר לי ערבית, התחלתי לאתר ממסעדות. אנא בחבק, חומוצ'י, פסלט, בקלווה, יעני, לחב חבק. הוא מסתכל עליי, אתה יודע איפה יציאה שלישית? תודה, תודה רבה, תודה רבה.